עוד טרם הפסקת האש בשיא הלחימה, שמטחי הטילים והפצמרים אינם פוסקים, שר החינוך היה דחוף להצהיר השבוע כי מערכת החינוך תפתח את שנת הלימודים כסדרה. בהחלט מסר להורים, אבל גם החוצה אל האויבים, נימק השר. ההצהרה משכה אש מכיוון ראשי הרשויות בדרום ובראשן אשקלון. אמנם חלק ממוסדות החינוך בעיר ממוגנים, אבל איש לא רצה לקחת שם אחריות על פינוי מאות ילדים למרחב המוגן בזמן ההפסקה או בהסעות. ועד ההורים העירוני של אשקלון הודיע אז כי ישבית את מערכת החינוך בעיר. ילדי אשקלון לא יפתחו את שנת הלימודים כנראה, לכאורה, אם זה המצב הביטחוני כרגע, בראשון לספטמבר. אני חושבת שזה קשה גם לנו להכיל את זה. בריאת אשקלון בתחום הפיזי, תשתיות, עובדים פה מסביב לשעון, כמו שאתם רואים, אני מאמין שעד הראשון לתשיעי הכל, או כמעט הכל יהיה מוכן. אנחנו היינו בקשר עם התלמידים בדרכים שונות ומשונות לאורך כל הצוק איתן. אנחנו מחדשים את הקשר כעת עם הילדים, ומכינים את טקס פתיחת השנה. מה אתה עושה שיש בומים? אנחנו הולכים למדרגות. אתה היית רוצה שהגן יתחיל? אי אפשר לעשות שום דבר בבית. משעמם להיות תמיד בבית. מה הכי היית רוצה שיקרה? שלא יהיה יותר מלחמה. ושהגן יתחיל. אז נדמה כי פתיחת שנת הלימודים מיועדת יותר למורים, להורים, לפוליטיקאים ואפילו לאויבים. ורק לבסוף עבור הילדים. לאלה האחרונים מציע שר החינוך תוכנית הפגה מיוחדת למשך חודש עד בוא החגים. לילדים שמייחלים לשוב ולפגוש את החברים, להרגיש שוב נורמליים, מצפה חפרנות פדגוגית ותחינה של חוויות המלחמה, חוויות שחלקם היו רוצים מאוד לשכוח. יהיו ילדים שמאוד יהיו זקוקים לפתוח את ליבם, ומאוד ירצו שידברו איתם על מה שהם עברו, ויהיו ילדים שפחות. והמורה צריך להיות אבל אחר כך לראות האם הדילוג נובע באמת מזה שזה חופר לו, כמו שאתה אומר, או שבגלל שיושב עליו משהו כל כך קשה שהוא פוחד שאם הוא יפתח את הפה יתפרץ לו כזה בכי שהוא מתבייש בו. צוק איתן ייצר אתגרים נוספים למערכת החינוך לבד מפתיחת השנה. ביטויי הגזענות והשנאה מתחו את גבולות השיח הציבורי בזמן המלחמה וזיימו אותו. אבל מה את עושה בכיתה שיש לנו כיתות כאלה בתיכון עירוני ד', בכיתה שיש בה ערבים, ואותו כרגע. ילד קם ואומר, יאללה שכל הערבים ימותו כבר. לא, אז אני רוצה ויש בכיתה ערבים. אז אני רוצה להגיד לך, אנחנו כמורות... שואלים אותו, אתה מתכוון שעבד ימות? בדיוק, אנחנו כמורים לא, אתה לא מתכוון שעבד ימות, אז מי כן? מי נגד מי, בדיוק, מה זה שמאל, מה זה ימין, מה זה אומר עליי, איך אני מחליטה מה הזהות שלי. ואני חושבת שהם מאוד מאוד מבולבלים, וזה ייצא באמירות חד משמעיות. התלהמות היא לא רק בפייסבוק, היא גם אחד כלפי השני בכיתה. בתחילת השבוע נערך כנס של תנועת המורים, כדי לתת למחנכים כלים לניהול דיונים תחת אש, באזורי הקרבות של השסעים הפוליטיים בכיתות, וניטרו למוקשים הגזעניים בשיחות בין הילדים. אני עושה בתור מחנכת מורה, שאני רוצה להביע את מה שאני רוצה להגיד, את מה שלאה אפרים רוצה להגיד. מה אני עושה עם זה? האם אני אומרת? האם אני שותקת? האם אני... לפעמים אנחנו לא יכולים לשתום. אז כאילו, מה, אני עובדת עליהם? אני מרגישה שאני באה באחד בספטמבר, לא, אני רוצה להיות אופטימית, אבל זה לא שעת חינוך מלפני שנה ושנתיים. זה משהו שונה מה שקרה קיץ. התחושה היא שחזרנו 30 שנה אחורה. 30 שנה לשיח לאומני, שיח מתלהם, שיח גזעני, שיח שלא רואה את האחר, ואנחנו רוצים להפוך את האחר האחר הוא אחי. אני שנה שעברה חוויתי כיתה מאוד קיצונית, ולפעמים עמדתי כפו, אבל החלטתי לנקוט בגישה שאומרת, אני לא הולך לפרק את הדעות שלהם. איך לשאול אותם שאלות ושילכו יתווכחו בהפסקה. השיא היה בקבוצת הוואטסאפ שלנו, כשאחד התלמידים העלה סרטון שבו מתפוצץ ערבי. ואני מאוד הייתי נגד והורדתי את הסרטון. אחד המיזמים החינוכיים שנוצרו לאחרונה הוא חמל השפיות. מיזם שמטרתו ליירט פוסטים ועמודים ברשתות החברתיות הנגועים בגזענות והתלהמות קיצונית, מתוך הבנה שזירת הרשת בלתי נשלטת לחלוטין,
מהווה אקס-טריטוריה למערכת החינוך. אנחנו צריכים ללמוד שהזמנים משתנים, ואין לנו שליטה לא במציאות, ואם היינו חושבים בעבר שכל מה שקורה בכיתה זה מה שקורה במציאות, היום קל לנו לראות שזה לא כך. ודברים שפעם היו אומרים פשוט שהיו יוצאים בבית ספר או בהפסקה, אז אנחנו פשוט יכולים לראות אותם ולקרוא אותם. אני חושבת שגם מצב של לחימה הוא מצב שמקצין הכל. אם מורים מרגישים שהם לא יכולים להביא שיח כזה לכיתה, זה חבל מאוד. מה קורה בגיל הזה לילדים? לא פשוט להם לקבל את השונה. הם שופטים את עצמם לפי המשקפיים הספציפיים שלהם. אין, הם לא מוכנים להיות קשובים בכלל לדעות. זאת אומרת, אנחנו צריכים קודם להעביר אותם את התהליך. לראות את השונה. לראות, לקבל את השונה, להיות סובלני לשונה. ברגע שהם יהיו קשם, אז נוכל גם להשמיע את הדברים. מעבר לצורך החינוכי בהפגתיות לילדים שנגזל מהם החופש הגדול, על משרד החינוך יהיה לגבות את המורים ולמגן אותם ביציאתם למערכה החינוכית החשובה לא פחות מזו הביטחונית.